יש לי אח חמוד ומוצלח, שאותו אני אוהבת כל כך. יש לו עיניים בצבע השמיים, ונשמתו טהורה כמו המים. ילד שובב עם חיוך גדול, שרק רוצה לדעת על הכל. כל כך כיף לנו יחד, ולא צריך לחיות בפחד, שכל הטוב הזה ייגמר. ביום אחד, כל מה שהיה, רק בזיכרון יישאר. כי היה לי חבר, היה לי אח. והיום בשמיים יש לי מלאך. אין עוד מלבדו, מלוא כל הארץ כבודו, הקדוש ברוך הוא מלך בני עבדו. נתנאל חיים נולד ביום שישי של ערב ט"ו בשבט, תשע"ג. תכננו לעשות סדר ט"ו בשבט גדול, הזמנו את ההורים לשבת, קנינו המון פירות, ופתאום אני מתחילה להרגיש צירים. גם אומרת, לא, זה לא מתאים עכשיו, זה אי אפשר, אי אפשר. זה לא יום בשביל ללדת, זה לא מתאים. דקה שתיים אחרי שהגעת לבית חולים כבר נולד. הקדוש ברוך הוא החליט שהוא נותן חיים, אז הוא נותן חיים. הוא לא שואל אותנו לא מתי ולא כמה ולא איך, הוא נותן חיים. אז קראנו לו נתן על חיים. מזכירה של סבתא של אמא, הוא עמד על כמה כיסאות, לקח סידור והתחיל לדרוש. הוא היה בן שנתיים וחצי, הוא לא ידע להגיד מילים, אבל הוא התחיל לדרוש, ושום דבר לא הזיז אותו. כלום, לא במבה, לא כלום. הוא דרש ולא הסכים לרדת. ברור שהוא התחפש בפורים לרב גורן, וגם הרווה, וגם הדמות הרבנית, וגם הוא הולך לשחרר את כל העולם ולשחרר את ירושלים, וכן על זה הדרך. הייתה לו עצמאות שהוא מחליט על כל העולם, והוא מסדר את כל העולם, והוא יקבל רק את מה שהוא רוצה, ולא משנה לו שום דבר. כשהרב של הגן של נתנאל חיים היה מספר סיפורים, אז אחרי כל סיפור נתנאל חיים היה שואל אותו, עם איזה סיפור אמיתי. יום אחד חבר שלו התעצבן מזה. הוא אמר, תפסיק, כל הסיפורים שהרב מספר הם אמיתיים. נתנאל חיים אמר לו שלא נכון, יש סיפור ויש משל. ואם זה משל, אז יש נמשל. יש מסר, אז זה איך לדעת מה המסר. הגננת סיפרה שמסיבת ראש חודש האחרון שהיה ראש חודש סיוון, עשו בגן סעודת ראש חודש, ויצא שנתנאל חיים ישב בראש השולחן. אז פתאום הוא קם והלך לגננת ואמר, אם אני יושב בראש השולחן, זה אומר שאני צריך להגיד דבר תורה? יש לנו כל סעודת שבת, סעודת הודיה. סעודת הודיה זה שכל אחד בתורו אומר תודה, ואז הוא לוקח חטיף או משהו כזה. לי קוראים הודיה, והוא חושב שהסעודה הזאת בשבילי. הוא היה אומר מתי סעודת נתנאל, מתי סעודת נתנאל. הקדוש ברוך הוא מלך. זה היה אמור להיות שבת של יום נישואים, 50 של סבא וסבתא צדימה. אז דיכרנו ללכת כל המשפחה לזכור וילה גדולה, ככה לעשות שבת כיפית. ציפינו מאוד לשבת הזאת, חיכינו לה ממש. גם נתנאל חיים ממש חיכה לשבת הזאת. הגננת סיפרה שהוא סיפר ממש בהתלהבות לכל החברים שהוא הולך בעצם לעבור דירה, שהוא לא יחזור יותר לגן. כאילו אומרים שהנשמה 40 יום לפני יודעת, ומסתבר שהוא ידע, הוא כל כך, כל כך חיכה לשבת הזאת בהתלהבות יוצא דופן. אז כשהגענו לווילה, היה שעות שחייה לבנים, שעות שחייה לבנות, כל הילדים שחקו למטה בג'ימבורי, כאלה שקצת באו לאכול במטבח, היו כאלה שהתחילו להתקלח לכבוד שבת, המולה. יצאנו כאילו כולם, אכלנו קצת, ואז עמדתי לדביר ולעוד כמה בני דודים, בואו ניכנס עוד קצת לבריכה.
למישהו נפל המשקפת, אז יצאתי כדי לחפש אותה. ואז אני רואה אותו שם למטה, שוכב. אז אני כזה ישר מרים אותו, ואז... נכנסתי לווילה וצעקתי, נלטבה, נלטבה. כאילו, אתה אומר, מה טבע? מה הסיכוי? זה לא... כאילו, בקטנה, בעלה מים, כולם קוראים עם זה. בטח בוכה. אני הולכת אותו חיבוק והכל יהיה בסדר. ואז פתאום, רגע, לא, כאילו, אתה מסתכל עליו על הפנים שלו ואתה אומר, הוא רציני. רצינו אותו, השכבנו אותו והתחלנו לעשות לו... אחיה, אילנה ממש ידע בדיוק מה לעשות בתושייה רבה. ישר, כאילו, קשרתי לי למה לחברות, קשרתי, תקשיבו, תודיעו, שהתפללו וזה. עד שהגיעו צוותי הרפואה, הצלה, ואחר כך בהמשך מדע. אמרתי, טוב, אני כבר את התפקיד שלי פה סיימתי, סובבתי את הגב אליהם כדי שאני לא אראה, והתחלתי לדבר עם הקדוש ברוך הוא. באיזשהו שלב, פתאום אתה שומעת, או, הצלחנו, לא זוכר, איזה מילה ש... איזשהו הקלה שזהו, לוקחים אותו לאמבולנס וזה, המצב שלו התייצב קצת. לוקחים אותו לאמבולנס ולעזר אומר לי, בואי תקחי תיק, אנחנו הולכים לבית חולים בשבת. ואמרתי, יש עוד ילדים, הם בוכים, ואי אפשר שאנחנו נשאיר אותם לבד. אמרתי לעזר, אתה תלך לבית חולים, אני אשאר פה עם שאר הילדים. אבל נוסע מטילים, לא, אנחנו נוסעים לבית חולים גם. ממש נצמדתי לאמבולנס, אפילו לא ידעתי לאיזה בית חולים נוסעים. ולא ידעתי שאני לא יכולה לפספס, כאילו, אז ממש נצמדתי אליו. גם גנבתי איתו רמזורים, כי אני לא יכולה לא להיות איתו. ואז קוראים לנו ואומרים לנו שהחזירו לו דופק ונשימה. מהמיון בהר הצופים נסענו באמבולנס לדסה עין כרם. פה נפרדתי מאילנה ונפתלי שחזרו להיות עם שאר המשפחה בווילה. כלפי חוץ, חוץ מבחיות קצת פה ושם, השתדלנו ממש שזה יהיה שבת... רגילה, עם הצחוקים, ועם שירי שבת, ודבר תורה, ו... פעם ראשונה שכאילו, וואלה, קיניתי כאילו, אימא לאיפה אבא, כאילו, כל ההורים מברכים את הילדים שם, אני כאילו, איפה הברכה שלי? שבת הכי עצובה בחיים שלי. בתפילות כבר לא כל כך יכלתי להגיע לבית כנסת, כאילו, כי ממש בכיתי ולא כל כך הצלחתי. לקראת צעודה שלישית, אני לא שלי התחיל לדפוק ממש. וכל מה חיכיתי לתשובה שיהיה תשובה טובה, חיובית, ולא להיפך. השבת הזאת הייתה שבת מאוד חזקה. מאוד חזקה. נכון, מי רצה בכלל לאכול, מי חשב בכלל לא אוכל, היינו צריכים להכריח את עצמנו לאכול בכאב סעודות שבת, אבל גם טוב, התפללנו בטח מלא, גם התפללנו וגם היינו נתן לחיים, וגם עשינו סעודות שבת, ואפילו זמירות שרנו בסעודות שבת. בשלב הזה עדיין היה אפשר לראות במכונת הנשמה שגם נתן לחיים נושם בכוחות עצמו. זאת אומרת, הוא לא יכול לנשום לבד, אבל בגרף של מכונת הנשמה, אז רואים את הגרף של הנשימות, ואם הגוף נותן מעצמו גם נשימה, אז המכונה מציינת את זה. ובמשך השבת הם היו הקווים האלה. מה שזה אומר שהמוח נותן פקודה לגוף לנשום. אמרו לנו שהתהליך מבחינתם עכשיו הוא כזה. נותן לחיים את כל הטיפול שכרגע הוא מקבל, הוא ימשיך לקבל. עד שבאמת הם צריכים לוודא שבעצם הוא מת מוות מוחי. במוצאי שבת שאני חזרתי מהווילה לבית חולים, אז היה ברדיו באוטו דלק, והיה מהדורת חדשות. וסיפרו בחדשות על סיפור שנתנאל חיים, אל צ'טבע, וביקשו בחדשות, הציבור מתבקש להתפלל לרפואת נתנאל חיים בן אילנה אסתר. ואני תוהה, ואני אומרת לעצמי, מה זה קשור לחדשות? כאילו, זה מאוד שמח אותי, אבל לא הבנתי למה זה היה בחדשות. ותוך כדי שאני חושבת, אני שומעת, הם ממשיכים לדבר, ובחיפה טבע ילדה בת 7. זהו, ועליה לא ביקשו להתפלל.
זה עוד סיפור אחד מתוך השרשרת הסיפורים שהרגשנו שמשהו קורה בעולם, משהו לא רגיל קורה, שהקדוש ברוך הוא יוצר מצבים שיהיה פה יותר תפילה ויותר התקרבות. משהו לא ברור, אבל זה לא ברור למה, אבל זה היה ברור שזה קורה. ביום ראשון קיבלנו פתאום אס-אמסים מתלמוד תורה ברמלה או בלוד או בקירת ארבע שהילדים מתפללים על נתנאל חיים. כשעלינו בבית חולים מעלית, קומה שמינית, עמד לידי בחור עם חזות חרדית, אז ביקשתי ממנו, אם הוא יכול בבקשה להגיד פרק תהילים לרפואת נתנאל חיים. אז הוא אמר, רגע, אני ארשום את זה, והוא שאל איך בדרך כותבים, אז כתבתי, אמרתי לו את השם, אז הוא אומר, אנחנו כבר מתפללים בישיבה שלו עליו. ישיבה חרדית. חברים שלי עלה מהעבודה, עזבו את הכל, יצא איזה קבוצה, נסו להתפלל במירון. כולם שולחים כזה, כן, אמרתי לבן שלי שבדימונה שהתפלל, וכן, אמרתי לסבתא שלי שהיא משלת. אחרי זה אמרתי, וואי, זה מדהים יש, כאילו, וזה. חבורה שאנחנו לומדים עם הרב אביר שוורץ, אור החיים הקדוש בליל שבת, אז החליטו החבר'ה לנסוע לאור החיים הקדוש להתפלל. כנראה בזמן שאנחנו התפללנו, אז בית החולים, המכונות קפצו כל מיני קפיצות. לא יודע, משהו קרה שם. כדי לקבוע מוות מוחי, לא מספיק חוות הדעת של הרופאים, אפילו לא של מנהל המחלקה. צריך לערוך עוד שתי בדיקות נוספות, שבודק שבאמת אין שום זרימת דם למוח, ועוד אישור של ועדת רופאים חיצונית שלא הייתה מעורבת בתיק הרפואי הזה. כל רגע שהיה לי, זה היה להתפלל, כי חבל על הזמן. זה המשימה שלנו כרגע, זה מה שאנחנו יכולים לעשות כדי לעזור לנתנאל חיים. ביום שלישי בבוקר הייתה צריכה להיות הבדיקה. זה הייתה צריכה להיות בדיקת אולטרסאונד, שמביא מכשיר אולטרסאונד לחדר של נתנאל חיים, ובודקים האם יש זרימת דם למוח, או שאין כבר לגמרי. משום מה, הבן אדם שהיה צריך לעשות את הבדיקה, פשוט לא הגיע. לא הגיע באותו יום. לא הגיע לעבודה. בשבילנו זה היה שהקדוש ברוך הוא אומר לנו, אני נותן לכם עוד יום. אני נותן לכם עוד יום. אני זוכרת שביום שלישי הגיע אלינו הזמר ביני לנדאו. לא זיהיתי אותו. שרנו כל מיני שירים של אמונה. התקשרתי לרב שוורץ לספר לו. תוך כדי השיחה, אז הוא אומר לי, היום זה ערב ראש חודש תמוז, ערב ראש חודש תמוז. וזה ממש קורה כשאנחנו בבגין, לפני המחלף של הר חוצבים. הוא אומר לי, בערב ראש חודש תמוז, יש רב איידלס, עושה תמיד תפילה בקרב של הרב לוין בסנהדריה. איך שאנחנו שומעים את זה, במקום לנסוע ישר לבית אל, אופס, ימינה במחלף לבית בית דלמין בסנהדריה, לקרב של רבי אריה לוין, להתפלל שם. התפללנו, אנשים פרגנו לנו גם, והתפללו גם איתנו ביחד, ותנו לנו חיבוק גדול. באו כאן חבר'ה פה לבית הכנסת פה בשכונה, וקראו את כל התהילים, מההתחלה עד הסוף. התחילו באיזה 10 בלילה, משהו כזה, ממש קראו את כל התהילים מההתחלה עד הסוף. שבת, הגיע אלינו הרב ניצן ראש הישבה שבא מלמד. ובא להודות לנו, לחזק אותנו, והוא עשה גם לנתנאל חיים פדיון נפש, שהוא למד מהרב אליהו לעשות. הוא אמר לנו שאם תוך יום-יומיים לא יהיה שום שינוי, אז זה נעשה גם כפרות. כולנו היינו תקווה וציפייה לשינוי המיוחל, אבל אחרי יומיים שלושה אמרתי לרב ניצן, הגיע הזמן לעשות כפרות. באותו יום שלישי, בזמן שהחבר'ה כאן אמרו את כל התהילים אצלנו בבית הכנסת, נפגשתי כאן עם הרב ניצן, התחלנו לומר איתם את התהילים ונסענו לבית החולים לעשות כפרות.
כן, תרנגולת, שישבה בתא המטען, באוטו, והרגשנו אותה במהלך הנסיעה שיש שם משהו שזז. נסענו לקבר של הציון של הרב אליהו, והחידה הזו זכותה נגד עלינו, ואחר כך לבית החולים. איך מכניסים תרנגולת לבית החולים? מה יגיד השומר? איך נכניס אותה לטיפול נמרץ? ואמרנו, זו המשימה עכשיו שצריך לעשות, אז אנחנו נרתמים לזה. הגענו לבית החולים, הכננו את האוטו, אגב ניצן יצא מהאוטו, לקח את התרנגולת בשקית, ואמר לי, מרגע זה, מרגע שעושים את הכפרות על ניתן חיים, ועד ששוחטים את התרנגולת, אסור לדבר. אמרתי לו, בסדר, אוקיי. התרכזנו במשימה שלנו, שעטנו לכיוון בית החולים, עברנו את השומר, הוא לא שאל שום דבר. עלינו במעלית, נכנסנו לחלקת טיפול נמרץ, הגענו לנתנאל חיים, עמדנו לידו. רב ניצן לקח את התרנגולת בתוך השקית, עשה מעליו את הכפרות, זה כפרתך, זה חליפתך וכולי, ומיד אחר כך חזרנו כמו שבאנו, ירדנו למטה, ושם באיזה גינה קטנה שחטנו מיד את התרנגולת, הרב נועם מהישיבה שחט את התרנגולת, ואני ברחתי על כיסוי אדם וכיסיתי את אדם. השארנו נקי, בלי שום סימנים. התרנגולת לא צייצה. מהרגע שהגענו לבית החולים והלכנו, היא לא צייצה, לא נענה בכנפיים, לא השמיע שום רחש. באוטו מדי פעם, כן, הרגשנו שיש שם משהו, הסתובבתי אחורה לראות מה הולך שם. זה היה בשבילנו כאילו, התרנגולת מבינה שיש לה שליחות, יש לה איזו מטרה שאת זה היא צריכה לעשות. זה גם היה אחד מהסימנים שריבונו של עולם ככה אומר לנו, יש פה משהו גדול שקורה, גדול, משמעותי שקורה, אנחנו צריכים להיות דבקים בו, דבקים בתפילה, בכוונה, בכפרה, ודבקים במטרה, דבקים בריבונו של עולם. היה פינוי של נתיב האבות באותו יום, והחלטנו בישיבה שאנחנו לא עוברים על זה על סדר היום, אז חבר'ה ארגנו הפגנה, ואז באיזה שלב התחילו קצת בלגן מעבר לזה. אז אני כמו זה טוב, אמרתי טוב, יאללה, אני הולך קדימה, לא רוצה להסתבך עכשיו, בכל זאת המצב לא פשוט, אני הולך קדימה, וזאת הייתה הטעות. כיוון שהייתי קדימה הייתי הראשון, ואחרי פתאום אנחנו היינו ליד מסעית, מהנתיב השני הגיעה סוואנה, פרקה, תפסה אותי, לקחו אותי לתחנת המשטרה בבנימין. איך אני מודיע עכשיו להורים שלי שנעצרתי? ואז לא יודע, בשלב אני כזה ככה בכיס, ואני מרגיש מה שלי בכיס, ואז אני מוציא את זה. מרגלית שתגיד תודה של הרב הרוש. המרגלית הזאת ליוותה אותי באותו שבוע, סתם, קיבלתי אותה מחבר, ואפשר להגיד שהיא שמרה עליי, המרגלית הזאת, כאילו קראתי בה. היא מדברת הרבה על ההתמודדות של בן אדם ולהגיד תודה על כל דבר שקורה לך, בסדר? להסתכל על הטוב במציאות. אני יודע שכל דבר יש לו מטרה טובה, וכל דבר הוא טוב, אולי הוא כרגע מרגיש לך רע, אבל בסופו של דבר הוא טוב. אז זה מחליט טוב. זה אותו דבר, כאילו, נעצרתי, אבל אחרי הכל זה, יש פה איפשהו טוב, אני רק צריך למצוא אותו. אז אני החלטתי, טוב, אם זה טוב, אז למה להיות בכזה ברוך? זה מה שהחזיק אותי כל השבוע. ועד עכשיו, כאילו, זה מה שמחזיק האמונה הזאת שבאמת, ריבונו של עולם, מנהיג את העולם הזה, וכל מה שעושה השם, הכל לטובה. לא, לא במשפט, במציאות, אורגינל, כל מה שהוא עושה, זה לטובה, וככה חייתי עם זה. יום רביעי, באים החבר'ה בבית החולים לעשות את הבדיקה שהייתה צריכה לעשות אתמול ולא נעשתה, אז הם באים אליו עם מכשיר אולטרסאונד, והם לא מצליחים להוכיח שאין זרימה דם למוח. בשבילנו זה היה, ריבונו של עולם בא ואומר לנו, יש לכם עוד יום.
ראש המחלקה אומר לנו ש... הייתה בדיקה וכבר הוועדה התכנסה וזה נקבע מוות מוחי ביום חמישי. טוב, לא הופתענו מזה, זה בהחלט כאב לנו לשמוע. ועוד לא אנחנו, כאילו עוד אנחנו עוד לא... עוד זה מדביר וזה בא, עוד לא הספיק להגיד לנו את זה, ואנחנו עוד לא לגמרי מאקלים, או יש איזה, נדמה לי, איזה כמה שניות של שקט, ואז הוא שואל אותנו, ומעלה את העניין של תרומת איברים. היה לי בהתחלה מאוד מאוד קשה, הקטע של איך זה קרה פתאום, לא מוות פיגוע או משהו שעשה משהו מועיל לעם ישראל, זה היה כזה בשקט בלי בזבוז. כאילו, בלי שהוא עשה שום דבר, וקדוש ברוך הוא הביא אותנו לזה שראינו שבכל זאת כן היה משהו משמעותי במוות שלו. נכון, המוח שלו מת, אבל הוא בעצמו מלא בחיים, והחיים האלה יכולים להתפשט הלאה. הלכתי אליו להסתכל לראות מה המצב, וכשראיתי שעוד פעם שאין שום זוזה על אותם הנשימות, הם רק של המכשירים. בעצם המכשירים הם אלה שהחיו אותו. כל האיברים שלו פעלו רק בגלל המכשירים, שום דבר לא פעל מעצמו. אז נתתי למשיקה ואמרתי, טוב, אתה כנראה באמת, קוראים לך לישיבה של מעלה ואתה באמת רוצה ללכת לשם. זה באמת היה רגע של קבלה שלמה, שלא הייתי יכולה להגיע לרגע הזה בלי השבוע שעברנו לפני כן. אז אנחנו להיפרד. זה היה רגעים מאוד מיוחדים. גם רגעים מלאים ברגש, כאילו, השירים ששרנו והדמעות שהיו שם בלי סוף. ומצד שני זה היה רגעים עם הרבה קדושה, עם הרבה אמונה. ופתאום אחד החברים מראה בתמונה מהטלפון שלו. הוא מראה את התמונה הזאת. זאת התמונה האחרונה של נתנאל חיים. והוא יושב כאן, הוא יושב כאן בתמונה על שפת הבריכה עם גלגל בדיוק במקום שהוא נמצא איזה מטר שניים מתחת. בדיוק באותו מקום. מתברר שאחת הבנות הדודות אורית צילמה את נתנאל חיים. בפילי וואטסאפ היא ישר העיפה את התמונה הזאת ביחד עם בקשה להתפלל לנתנאל חיים. התמונה הזאת רצה בכל הוואטסאפ, בכל העולם. היא רצה שבוע שלם ואלינו היא לא, אנחנו לא ידענו על קיומה בכלל. מתי אנחנו מקבלים את התמונה הזאת? לפני הלוויה. מגיעה התמונה הזאת של נתנאל חיים, שמח, מסתכל לנו ככה וכאילו אומר לנו, הכל בסדר? אצלי הכל בסדר, הכל מצוין. פתחתי במזמור לתודה. לא הרגשנו שהקדוש ברוך הוא עושה לנו משהו רע. ברור שאנחנו רצינו שהוא יהיה איתנו. אבל ברור לנו באותה מידה שהקדוש ברוך הוא לא עושה איתנו שום דבר לרעה. בהתחלה לא היה יום שלא בכיתי. דקה בוכים ואז ממשיכים עם החיים. היה ברור לנו שאנחנו בוחרים בחיים והחיים ממשיכים קדימה. לקחנו את עצמנו, נסעתי עם הילדים לים. קופצים למים כדי לא להשאיר את עצמנו בטראומה. אני אישית מאוד פחדתי.
שעוד פעם לא יקרה איזה אסון או משהו. אמרתי לו, דבר יוסף, אנחנו הולכים לים, אתה לא חייב להיכנס. איך שאתה רוצה. תרצה להיכנס בסדר, תרצה לא להיכנס, גם בסדר, הכל בסדר. כשהגענו לים, אז אני זוכר שאמרתי לאבא שלי, היה שווה שבאתי לפה. ניגשה אליי שכנה, ממש יש לה רעיון לעשות תפילת ילדים לעילוי נשמת נתנאל חיים. רציתי לעשות את זה גם כן, ואיך שהיא אמרה את זה, אמרתי, יאללה, אם כבר היא אמרה את זה, אז אנחנו הולכים על זה. שמע ישראל, אדוני, אלוהינו אדוני, אחד. רצינו לחשוב מה לעשות לכבוד יום הולדת של נתנאל חיים. זה יוצא ערב ט"ו בשבט. אחד הילדים יציע לנטוע עץ לזכרו, ולאט לאט זה התפתח לנשים גם דשא, ספסלים. פינה בשכונה שקיבלנו רשות ועזרה מהמועצה, והכשרנו פינה נחמדה קטנה, פינת חיים. הרגשנו שזה ממש סגרת מעגל, כי השכונה כל כך נתנה לנו, ושמחנו מאוד להעניק להם חזרה. כל הדרכים שעברנו התחברו אחד לאחד. היה לנו חשוב להביא את התחושה הזאת שקרה פה משהו איום ונורא, וקרה פה משהו ענק, עצום, גדול, שמעיף אותנו לשמיים. הוא איום ונורא והוא מעיף לשמיים. זה מן מלך לא ניתן לו חיבוק. יודעים להתגעגע, לא שוכחים. שמחים בזיכרונות, אושר ממלאים. גם כאב, גם דמעה, נוכחים, צצים. חיים בתודה, בעולמו של אלוקים. אלו מלבדו, מלוא כל ה...